אחר צהריים טובים. ברוכים הבאים לקמפוס פה ברופין ולזום הפתוח שלנו לקראת הלימודים בתוכנית להנדסת חשמל ואלקטרוניקה בתשפ"א. בדרך כלל אנו מנהלים את הימים הפתוחים כאן בקמפוס, הפעם אנחנו עושים את זה בזום, בתקווה לראות אתכם בקרוב גם פה בריל. אז מי נמצא איתנו? אני בני סלמון, אני מרצה במחלקה להנדסת חשמל ומחשבים, מלמד את הקורסים בשנים מתקדמות וגם מנחה פרויקטי גמר. כמו כן, נוכחות איתנו שתי בוגרות, יום אישפלד ואולגה קרלוב, שהן תצגנה את עצמן בהמשך ההצגה, וגם תסברנה מה הן עושות היום, ואיך הלימודים ברופין סייעו להם במציאת עבודה. אוקיי, okay, ושמי ינון, ואני ראש התוכנית להנדסת חשמל ואלקטרוניקה. אז ברוכים הבאים שוב. מה אנחנו רוצים לדבר? אני קודם כל אספר למה הנדסת אלקטרוניקה, לפני כל דבר אחר, למה הנדסת אלקטרוניקה כגייטווי, כשער פתיחה לעולם ההייטק. נדבר קצת על השוק תעסוקה, נציג שוב את הבוגרות שלנו והם יספרו, ותוכלו לשאול אותם שאלות בזמן אמת. איך הם למדו פה, מה הם עושות היום וכדומה. נדבר על התוכנית ממש בקצרה, מה לומדים, מה ההתמחויות המרכזיות שלנו בתוכנית בחשמל ואלקטרוניקה, ונקשר את התוכנית למושג שנקרא WeLearn, איך המושג הזה חובק את המרכז האקדמי רופין, ואיך הוא בא לידי ביטוי בתוכנית שלנו, ולבסוף נשאיר עוד זמן לשאלות ותשובות נוספות שלכם, אז תרגישו חופשי אם יש לכם שאלות ותשובות, אפילו להתפרץ ולשלוח את זה, אם בצ'אט, אם לפתוח את המיקרופון ולשאול אותנו. אז בואו נתחיל. אני רוצה לספר לכם למה חשמל ואלקטרוניקה זה הבחירה הכדאית ביותר, אם אתם רואים את עצמכם בעשור הבא, בעשורים הבאים, עובדים בתעשיית ההייטק. לפני שאני שואל את למה זה המקצוע הנכון, אמרתי, אולי נסתכל על דוגמה, נסתכל על האייפון שכולכם מכירים, מה צריך כדי לבנות אייפון? גם אם לא הולכים לעבוד בתכנון ובניית אייפון. אז קודם כל יבוא מישהו ויגיד לי, בשביל אייפון צריך תוכנה, צריך לכתוב אלגוריתמים, בשביל זה מספיק ללמוד תכנות או מדעי המחשב, וזה נכון. אלגוריתמים, תוכנה ואפליקציות זה בתחום של מדעי המחשב, אבל זה לא מספיק כדי שהאייפון יעבוד. צריך גם את הברזלים מסביבו, צריך את המיקרופרוססור בפנים, את המעבד, את כל התקשורת נתונים, שהכל יעבוד בזמן אמיתי, צריך לאבד את התמונות שהוא מצלם. כל זה נמצא בתחום הרחב יותר, מעבר למדעי המחשב שאנו קוראים לו הנדסת מחשבים. אבל עם כל זה, עדיין האייפון לא יעבוד. כדי שהאייפון יעבוד, הוא גם צריך לתקשר. צריך תקשורת, צריך שהמיקרו-אלקטרוניקה תעבוד, והמסך מגע יעבוד, והמצלמה תעבוד, והסוללה שמנהלת את הספק באייפון הזה גם תעבוד. המסגרת הרחבה יותר הזו שאתם רואים בכחול, זו הנדסת אלקטרוניקה. המשל הזה בא לומר לכם, אם אתם רוצים לפתוח את הדלת הרחבה, את דלת הכניסה הרחבה ביותר, הראשית לעולם ההייטק, אתם צריכים להיכנס בדלת של הנדסת חשמל ואלקטרוניקה. האחרות הן דלתות צרות יותר. סיפרנו את זה כי אני רוצה להראות לכם נתונים של חברת אתוסיה. עכשיו, אתם מוזמנים בעצמכם להיכנס לכל אחד מחברות ההשמה המובילות בשוק, אתוסיה, נישה, CPS, ולבדוק מי בעצם מקבל היום את המשכורות הטובות ביותר בהייטק. האמת שעשיתי את זה בשבילכם. גזרתי את השורות, איך הם קראו לזה? המרוויחים הגדולים של 2019, וניסיתי לראות איזה מקצועות, כי ניסיתי כל הזמן לשאול את עצמי איך הכי טוב להכשיר אתכם בהמשך. והנה המקצועות. תסתכלו מה יש כאן. יש כאן הרבה מקצועות עם כל מיני שמות, שאם למשל אתם יודעים לתכנת בפייתון, אז זה לא משנה אם אתם בוגרים של מדמח, זה מדעי המחשב, או מחשבים, או אלקטרוניקה, תמצאו עבודה. אבל יש עוד הרבה מקצועות אחרים, כמו למשל תכנון שבבים, תכנון אלקטרוני, שהאנשים שמוכשרים לעשות את זה, זה רק מי שלמד הנדסת מחשבים, או אפילו רק הנדסת אלקטרוניקה. תשימו לב, מהנדס אלקטרוניקה, עמודה השמאלית, שפה אני מסמן עם החץ, זה מי שעומדות בפניו הכי הרבה אופציות, מתוך האופציות שסיננו, כאלו שמרוויחים את השכר הגבוה ביותר. בקיצור, כשאמרנו איך בונים אייפון, ואיפה סל הכלים הרחב ביותר, אתם רואים את זה פה. סל הכלים הרחב ביותר זה גם אומר הכי הרבה אופציות תעסוקה אחר כך. וזה מה שבעצם אנחנו לנגד עינינו כשאנחנו חושבים על איך לתכנן את התוכנית הלימודים שלנו כאן ברופין, בקמפוס שאתם רואים. לפני שאנחנו שנינו רצים ומספרים לכם מה לומדים בתוכנית, קודם כל אספר לכם על משך התוכנית ושני מסלולי הלימוד העיקריים.
אז יש לנו כיתת יום וכיתת ערב. שתי הכיתות מתנהלות זו לצד זו. כיתת היום זה הלימודים הקלאסיים בהנדסה. 4 שנים, 2 סמסטרים בשנה, 4 ימים בשבוע בדרך כלל, כשאנחנו מצפים מכם לבוא, כשאתם כבר יודעים מתמטיקה ברמה סבירה, זאת אומרת 4 יחידות, כשיש לכם אנגלית ברמה סבירה, למי שאין, מציעים פה קורסי הכנה גם באנגלית, גם במתמטיקה, ומה לעשות במדינת ישראל, כדי ללמוד הנדסה צריך גם בגרות בפיזיקה, ומה לעשות במדינת ישראל לרוב הבוגרים, כלומר בוגרי התיכון עם הבגרות אין פיזיקה. אז מה שאנחנו משלבים בתוכנית הלימודים, זה קורס בסיסי ביסודות הפיזיקה במהלך שנה א', כך שבמהלך השנה הראשונה משלימים את המחסור בבגרות בפיזיקה, תוך כדי שמתחילים את הלימודים בלי ליצור ולצבור פערים. אז זו כיתת היום. במקביל אליה יש כיתת ערב שמיועדת לאנשים שעובדים, אם זה הנדסאים שעובדים כבר במקצוע, ואם זה אנשים אחרים שעובדים במקצוע אחר ורוצים לעבוד במקצוע. אז כיתת הערב שלנו, סליחה, תכף זה ייראה, גם פרוסה על פני 4 שנים. ההבדל הוא שבאים רק יומיים בשבוע בערב, פלוס יום שישי, וכדי להשלים את השעות שחסרות, כי זה פחות שעות מאשר לימוד היום, יש גם סמסטר קיץ, כך שזה 3 סמסטרים בשנה, סך הכל 4 שנים, וגם בלימודי ערב צריך להשלים את אותם יסודות בפיזיקה. בלימודי הערב יסודות בפיזיקה גם ניתנים בשנה א', אבל זה ניתן ביום לימודים נוסף מחוץ לימי הלימודים הרגילים. זאת אומרת, אם באתם עם בגרות בפיזיקה מהבית, או השלמתם בקיץ, הכל טוב. אם לא, זה עוד יום נוסף שבו אנחנו מאפשרים לסגור את הפערים ולהצטרף לשאר הלימודים. הערה אחת חשובה. שתי התוכניות הללו רצות זו לצד זו. ואם מישהו רוצה להשלים קורס בערב כשהוא לומד ביום, או להשלים קורס בערב, ביום כשהוא לומד בערב, הקורסים ניתנים הרבה פעמים בסמסטרים מוסכים אחד לשני, וזה מאפשר לכם המון גמישות בלהשלים קורסים, להשלים פערים, לחזור על קורסים. זה יתרון שבנינו פה בשנים האחרונות, שלאו דווקא קיים בכל מקום. אז זה מבנה תוכנית הלימודים, יום, ערב. היעדים שאנו הסברנו לכם, זה אותם מקצועות בהייטק, אותם מקצועות מובילים מבחינת שכר. אז בואו נספר איך אנחנו מוליכים אתכם לשם במשך 4 שנים. אז אוקיי, בני, מה לומדים פה? אז מה בעצם אנחנו מלמדים אתכם פה? מה בעצם הם התחומי ההתמחות שאתם תוכלו לבחור בלימודים שלכם בהנדסת חשמל ואלקטרוניקה? אנחנו מתנפדים בשלושה תחומים שונים, תחום של מחשבים, תחום של עיבוד אותות והתחום של תקשורת. הסיבה שאנחנו מתמקדים בשלושת התחומים האלה, הם מאחר שאלה התחומים שמובילים את תעשיית ההייטק בישראל ובעולם. בתחומים האלה יש את מרבית הצעות העבודה, וגם את השכר הממוצע הגבוה ביותר למהנדסי אלקטרוניקה. לפני שנצלול לפרטים מה בדיוק קורה בכל אשכול, בכל התמחות, מה נלמד שם בדיוק, אנחנו נפנה את הזרקור לעבר 2 בוגרות שלנו, שסיימו בשנה האחרונה ועובדות כבר במקומות אטרקטיביים. הם תצגן את עצמן, תוכלו לשאול אותן שאלות, ולהתרשם, והן תוכלנה לספר לכם על חוויית הלימודים וכיצד הלימודים ברופין סייעו להם במציאת עבודה אטרקטיבית. אז אנחנו עוברים עכשיו ליום ואולגה. היום, אהל אולגה, היי אולגה. אהלן. מה שומכן? בסדר גמור. טוב לשמוע. אתם שורדים שם? שורדים בתקופת הקורונה, כן. היו צריכים לעשות התאמות, אבל מתמודדים עם זה. אתם מוזמנים עכשיו, מיד יום ואולגה תספרנה על עצמן, מה הם למדו, מה הם עושות היום, ואחרי זה, אם תרצו, תוכלו לשאול אותם שאלות בנוגע לחוויית הלימודים שלהם ברופין, חיפוש עבודה, מציאת עבודה, מה הם עושות היום, וכל מה שבעצם עולה על דעתכם, ללא כל הגבלה. אז אנחנו נתחיל. כולל על הסקי? גם על הסקי, מישהו רוצה לשאול. מישהו רוצה לשאול, יש שם תמונה כזו. להם יש תמונה. רק להביט על התמונה, כואבות לי הברכיים. כן, אז בואו נתחיל מיום. גם לי, זה בסדר. טוב, אז לי קוראים יום. למדתי 4 שנים הנדסת חשמל במסלול בוקר. למדתי בהתמחות מחשבים ועיבוד אותות ותמונה. היום אני מפתחת תוכנה בסטארט-אפ FF Robotics,
אנחנו מפתחים מכונה לקטיף תפוחים, רובוט שקוטף תפוחים, ואני בעצם שם מפתחת תוכנה שמתעסקת גם בעיבוד תמונה, גם בבקרים, ברובוטיקה, ובהרבה מאוד אספקטים של הרובוט בעצם. התחלתי לעבוד בשנה ג', תוך כדי שהייתי סטודנטית, התחלתי לעבוד שם, והמשכתי למשרה מלאה אחר כך בעצם. אז אנחנו בעצם מתעסקים שם, אני מתכנתת בקרים, התחלתי בתכנות של בקרים, שזה כאילו, בלימודים בעצם, במחשבים, אז למדנו בתכנות מיקרו-מאבדים, שם קיבלתי את הבסיס בעצם לתכנות הזה, ול-C++, למדתי תכנות ב-C++, ועיבוד תמונה, ועוד כמה קורסים שמאוד עזרו לי בעצם בעבודה, בגדול. אז זה מאוד מאוד בגדול מה שאני עושה. מעולה, תודה היום. עכשיו ניתן לאולגה להציג את עצמה ולספר מה היא עושה היום. אולגה עובדת באלביט, והיא גם תוכל לספר לכם על חוויות הלימודים והדרך למציאת עבודה, המהירות במציאת עבודה לאחר סיום התואר. אז היי לכולם. אז בעצם כמו שבני אמר, אני עובד באלביט בתפקיד של הנדסת מערכת, שבעצם התפקיד הוא תפקיד קצת יותר רוחבי, זה אומר שאני צריכה לדעת להסתכל על תמונה די כוללת שגם קשורה לחומרה, גם קשורה לתוכנה, ולדעת איך להבין בעצם את המשמעויות ההנדסיות מהדרישות של הלקוח. זה מה שבגדול אני אוכל לפרט. אני עושה עוד תפקיד נוסף, שזה תפקיד של PO, זה נקרא Product Owner, שזה בעצם אחריות מוצר. ובתפקיד הזה בעצם אני אחראית על לדעת לנהל ואת הזמנים בעצם של הפרויקט מהצד של המפתחים לבין הצד של הבדיקות ובין הצד של האפיון שמגיע מהנדסת מערכת, ולדאוג שהפרויקט יעמוד בעצם בזמנים שלו ויבצע את כל הדרישות בעצם שהלקוח ביקש. זה הכל. בעיקרון התחלתי את העבודה שלי בסוף שנה השלישית. למדתי הנדסת חשמל ואלקטרוניקה עם התמחות בתקשורת ומחשבים. בסוף שנה שלישית בעצם דרך הפורטל של רופין ראיתי משרה שהתפרסמה בשביל סטודנטים, ובעצם הגשתי קורות חיים, קיוויתי להתקבל. וחזרו אליי חזרה, נכנסתי לשם אחרי מיון די ארוך, נכנסתי לשם בתפקיד הנדסת מערכת כסטודנטית, ואחרי שנה וקצת שעבדתי כסטודנטית, נכנסתי בעצם למשרה מלאה, בדיוק כשסיימתי את הלימודים שלי. זה הכל. מעולה. אם למישהו יש שאלות או משהו בסגנון, אתם מוזמנים לשאול. אנחנו נשמח אם תנצלו את ההזדמנות, יש לכם פה הזדמנות חד פעמית לשאול שתי בוגרות מהשנה האחרונה שאלות לגבי שוק התעסוקה, לגבי תוכנית הלימודים. אנחנו מציעים לכם לנצל את ההזדמנות הזו, גם בצ'אט אפשרי לשאול, גם למי שמעדיף לו באמת לדבר במיקרופון, גם להתחבר עם המיקרופון, לעשות אנמיות ולשאול שאלות. נצלו את ההזדמנות, כי זה הדרך הכי טובה באמת להתרשם על תוכנית באמצעות שיחה עם אנשים שעברו את התוכנית, סיימו אותה, ועכשיו עובדים בשוק הייטק, בתעשיית הייטק, שזה בעצם המטרה שלכם, אם הגעתם לפה. רואה שיש הרבה ביישנים. כן. לא כולם בבת אחת, חברים. אני אשאל, שומעים אותי? כן, בהחלט. מה שמך? אני, רואים אותי גם, אתה רואה אותי? אנחנו יכולים לנסות לעשות סוויץ', כן, דבר. לא משנה, אני קצין בצבא. אוקיי. בחיל האוויר, אני רוצה לשלב לימודים, ולפי מה שהבנתי,
כל אחת מכם בשנה השלישית כבר התחילה לעבוד במשרה. נכון? נכון, במשרד סטודנט אבל, שזה אומר שמתחשבים בך מבחינת, מבחינת השעות, זה שעות גמישות, זה גם כאילו, אתה יודע, לא משרה מלאה מבחינת העומס. עכשיו זה, זה חלק מהסטאז' שלכם? זה חלק, כאילו, זה נדרש? כל אחד מהתלמידים עושה את זה, או ש... אה, לא, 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 זה לא חובה. לא, זה באופן עצמאי. זה לא חובה, כמובן. כן, אבל זה נותן פלוס, זה נותן ניסיון. נכון. זה נותן ניסיון, ובעצם זה, כאילו, בגלל זה התחלנו לעבוד שם החל משנה שלישית כבר, כן, כמובן. אוקיי. בשנה שלישית בעצם התחלנו לחפש עבודה, וכל אחת מאיתנו מצאה את העבודה, ושם התקדמנו. אז זאת אומרת שרוב האנשים בשנה השלישית כבר יודעים פחות או יותר להם הולכים. תלוי. כל אחד והכיוון שלו בסופו של דבר. אוקיי. והיו כאלה שנשרו? הרבה שנשרו? רוב הנשירות קורות בעיקר בתחילת השנה הראשונה, או לקראת סוף השנה הראשונה, וזה קורה בדרך כלל כי או שהם מבינים שבעצם התואר לא התאים, או שלא יודעים איך ללמוד, שזה עיקר הבעיה שאני נתקלתי בה בעצם כשהתחלתי את הלימודים. זה בעיקר הסיבות לנשירה. אבל אם אתה סגור על עצמך ואתה יודע לקראת מה אתה הולך, אז זאת לא אמורה להיות בעיה, בעיקרון. תודה. רק שאלה אחת, אתה במגזר הטכני בחיל האוויר במקרה? גם אני בודי חיל האוויר. חיובי, חיובי. אז אתה יודע, קודם כל, אז ברגע שאתה מהנדס, אם תרצה להמשיך בשירות קבע, יש דירוג מהנדסים, אחר כך אפשרי להשיג דירוג מחקר, וניסיון אפשרי גם לרכוש, כמובן, בחיל האוויר לא חסר, דרך פרויקטים שמובילים אל או מול תעשיות ביטחוניות למיניהם, מאליסרה, אלטה, אלביט וכיוצא בזה. אז למי שבחיל האוויר, מומלץ שתיקח לימודי ערב, זה יאפשר לך שירות צבאי בצורה נוחה, לשלב שירות צבאי בצורה נוחה יחד עם הלימודים. יש לנו למעשה רב סרן מחיל האוויר, שבדיוק הולך לסיים השנה בשירות מבצעי, הוא נמצא לא במגזר הטכני, הוא מבצעי יותר, שמסיים עכשיו תואר בהנדסה, הוא משך את זה על 5 שנים במקום על 4 בלימודי ערב, בגלל האילוצים המבצעיים, אבל עדיין הוא מסיים, ועכשיו הוא יהיה מעוניין למצוא תקן טוב במגזר הטכני, ולקבל את הדירוגים והקידומים שאפשרי לקבל שם. יום ואולגה, מישהו כתב שאלה, מישהו בשם תובל. מה אתם עושים בעבודה? זהו, נראה לי עדיף שיקריאו לנו את השאלות, כדי שנוכל... אז יש בקשת שאלה, אני אקריא לכן. אוקיי. תובל, אתה עדיין איתנו? אני רק רוצה להשלים לטובת מי שדיבר קודם. יש לנו גם פרויקטים כל שנה בתעשייה הביטחונית, בתעשיות הביטחוניות, שיכולים להשתלב טוב מאוד עם אנשים שנמצאים בשירות הביטחון. פרויקטים בשבק, בחיל אוויר, בחברות הייטק שונות שמתעסקות בתעשייה ביטחונית, וזה יוכל להיות אטרקטיבי לאיש מחיל האוויר שדיבר קודם, ששאל קודם. חד משמעית מבחינת אלביט, מחפשים יוצאי צבא, כאילו באמת המון. אולי בתקופת הקורונה קצת נרגעו עם זה, אבל מבחינת כל מי שיוצא צבא או ש... או טוב. שבמהלך השירות של אום זה מבורך. אז אולגה, אני אחזור על השאלה, כי אולי את לא ראה את הצ'אט, אז מישהו שכותב שהוא עדיין איתנו, שואל, מהו סדר היום שלכן? ואז הוא כותב בשורה מתחת, כלומר, מה אתם עושות בעבודה? לא שאל מעבר, אז בסדר. יום רוצה להתחיל? אוקיי, סבבה, יאללה, אני אתחיל. בעיקרון אני מגיעה בבוקר לעבודה, אני עושה, אני, מבחינת התפקיד שלי, אני עוברת במעבדות עם החבר'ה שבודקים אצלנו, רואה שמצליחים להסתדר עם כל התפולות שהמפתחים פיתחו, במקביל אני כותבת משימות חדשות למפתחים שלנו, מאפיינת תקנים שקיבלנו מלקוחות, כל זה בעצם צריך, אתה חייב שיהיה לך ידע מהפן ההנדסי, כי בעצם אתה מעביר את הדרישה, אתה מתרגם את הדרישה מהשפה של הלקוח לשפה של הפיתוח של החומרה או התוכנה.
זה מה שאני עושה. אז אצלי, אני גם מגיעה בבוקר לעבודה, ודבר ראשון זה מאוד, זה תחום מאוד רחב. אני מתעסקת בהרבה מאוד דברים. ראש צוות שלי, נגיד, אומר שיש איזשהו פרויקט לעשות, איזה משהו ברובוט, איזה פיתוח, איזה תוכנה מסוימת שאני צריכה לעבוד עליה ולפתח אותה. אז הוא מסביר לי את הרעיון באופן כללי, ואני צריכה לשבת, להתחיל לחקור איך בדיוק אני עושה את זה, איזה פונקציות אני משתמשת, איזה... מה בעצם, מה צריך להיות התוצר הסופי של מה שאני עושה. ממש, מההתחלה עד הסוף, אני צריכה לפתח תוכנה שבעצם תעבוד, שיראו את התוכנה ממש עובדת על הרובוט, שהכל יעבוד ושתהיה אופטימיזציה ושזה יעבוד כמו שצריך, וזה משהו שלוקח חודשים, כן? וההתעסקות שלי זה ממש בלכתוב תוכנה ב-C++, בעיקר לפתח ב-C++, גם בפייתון, וגם בתוכנות שהן קצת יותר low level, גם להיכנס לתוך הבקר עצמו, שזה כתיבה בקוד שהוא קצת יותר, איך אני אסביר את זה? יותר לכיוון של חומרה. וזה בגדול מה שאני עושה ביום עבודה שלי. זהו. אוקיי, okay, יום, תודה. מי ששאל על הסדר יום, כתב עכשיו, אני מקריא, אולגה, את גם כותבת תוכנה? בעיקרון לא, אלא אם כן זה משהו ממש שחבל עכשיו להתחיל לעשות טלפון שבור עם המפתח, אבל בעיקרון לא, אני מגדירה למפתח בדיוק מה אני רוצה שיקרה ואיך אני רוצה שזה יקרה, והמפתח הוא זה שאחראי לכתוב את התוכנה. אוקיי. Okay. תודה. שאלות נוספות? אם בצ'אט או אם במיקרופון? אוקיי. איך הייתם אומרות שהתוכנית לימודים או התכנים שנלמדו, בעיקר בשנים המתקדמות, מתחברות עם הצרכים של עולם התעשייה? מבחינתי, אני מצאתי שהרבה מהקורסים מאוד מאוד עזרו לי בעבודה, מאוד, בעיקר הקורסים של השנתיים האחרונות. כל מה שנוגע למחשבים, כל מה שנוגע לתכנות עצמו, כל מה שעשינו במעבדות, המעבדות היו מאוד קריטיות, ופרוטוקולי תקשורת, והמון המון דברים בשנתיים האחרונות שנתנו לי רקע מאוד טוב בעבודה. חד משמעית. כל מה שקשור ל... אני ספציפית לקחתי את האשכול של התקשורת, ובעיקר בשנתיים האחרונות ששם באמת צוללים כבר לעומק של ספציפית ההנדסת אלקטרוניקה וחשמל. פרוטוקולי תקשורת, ממש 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 תרם לי גם הפיתוח של ה, כאילו העיבוד, סליחה, לא עיבוד, ברח לי, מיקרו מעבדים. הקורס של המיקרו מעבדים גם מאוד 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 עזר לי להבין איך הדברים עובדים, כדי שאני אוכל לתת בעצם למפתח משימות והגדרות ברורות, ואני ידע גם לחשוב מהראש שלו איך עושים את זה. והמעבדות גם, מעבדות מאוד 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 חשובות. מאוד חשובות. אוקיי. כן. בעיקר כי אני רואה את זה בפועל כרגע, אנחנו, גם במעבדות אצלנו יש את כל הציוד הזה, וצריך לדעת ולתפעל אותו ולהבין בדיוק מה רואים שם. אוקיי. תודה. יש פה שאלה של, אני לא יודע אם זה מישהו או מישהי בשם טל, שכותב, סלש כותבת, שתיכם דיברתם על שילוב התמחויות. זה משהו נפוץ? אז האמת שאנחנו הולכים לדבר עוד שנייה על ההתמחויות, אז אני לא יודע אם השאלה הזו אמורה להיות אליכן, או להצגת ההתמחויות, אבל אתם רוצות להגיד משהו על השאלה הזו? על שילוב של התמחויות, איך משלבים למשל עיבוד אותות ומחשבים, תקשורת ועיבוד אותות, תקשורת ומחשבים? בעיקרון, כל השילובים האפשריים הם טובים, לדעתי.
השילוב שאני לקחתי מאוד עזר לי לתחום שאני רציתי, ואני בטוחה שלאולגה השילוב שהיא בחרה גם מאוד עזר לה, לתחום שהיא רוצה לעסוק בו והיא שעוסקת בו. נכון. אז כן. אז אני רק אוסיף ואומר שלמעשה כל בוגר מחויב לקחת שתיים מתוך ההתמחויות השונות המוצעות, ואנחנו מדגישים עכשיו את השלוש המרכזיות בעוד דקה או שתיים. אלא אם כן יש עוד שאלות אליכם. אגב, כל מי שנמצא איתנו כרגע אונליין, אם באמצע אתם רוצים לחזור עם עוד שאלה לאחת משתיהן, אתם בהחלט מוזמנים להתפרץ ולא לחכות, למרות שבסוף נעשה עוד קטע של שאלות ותשובות. אוקיי? אז אולי זה זמן מצוין לעבור ככה לדבר על ההתמחויות במסגרת השאלה הזו של האם תמיד יש התמחויות, ונדבר על איזה התמחויות קיימות בתוכנית. אז קודם כל, אני רוצה לדבר על ההתמחות במחשבים. אנחנו קוראים להתמחויות כאן אשכולות, כי כל התמחות בנויה ממספר קורסים, מאשכול של שלושה קורסים פלוס מעבדה שמלווה את שלושת הקורסים. אז באשכול מחשבים יש קורסים שעוסקים במיקרו-בקרים, מיקרו-מעבדים. אם אתם זוכרים, אז זה מה שיום מפתחת לרובוט שלהם. יש קורס שעוסק במערכות זמן אמת, וגם את זה היא הזכירה, שזה מיקרו-בקרים שחייבים להגיב מיד, כמו למשל במערכות אביוניות, כמו למשל במערכות של בקרה על טילים, בקרה על ציוד רפואי, בקרה שאי אפשר להשתהות בתגובות שלה. האלקטרוניקה שם שונה, תובענית יותר ומחייבת קורס בנוסף. הקורס השלישי שקיים בהתמחות הזו זה קורס בשפות תיאור חומרה. מה שפות תיאור חומרה? השבב הזה שאתם רואים פה שצבוע בכתום וכתוב עליו FPGA, זה בעצם אלקטרוניקה מתכנתת. היום פחות ופחות תופרים אלקטרוניקה עם חוטים ורכיבים בודדים, אלא שמים כזה רכיב, ובפנים יש יכולת מאוד גמישה ופלסטית, באמצעות תכנות מבחוץ, לבנות בפנים כל מיני חיבוטים וחיבורים שמייצרים אלקטרוניקה דיגיטלית שכל פעם עושה משהו אחר. אז יש לנו קורס שלם סביב מי שלמד אולי VHDL או Verilog, סביב שפות תיאור חומרה כאלו. הדבר האחרון שמעניין לציין באשכול זה קורס חדש שאנחנו הולכים להציע רק החל משנה הבאה. כמו שתמיד, אנחנו כל מה מסתכלים על מה רץ היום קדימה בהייטק ומיד מחדשים, וזה קורס בארכיטקטורה מתקדמת של מעבדים. הולך ללמד אותו מישהו שהיה מאוד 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 בכיר בתעשיית ההייטק בארץ, וצבר המון ניסיון, וזה בעצם להסתכל על הדור הבא של המחשבים. איך הם יראו? מחשבים שיעבדו עם המון ליבות, עיבוד מקבילי, תקשורת מאוד מהירה, איך יראו המחשוב של המאה ה-21 בקורס הזה. אז אלה ארבעת הכיוונים שסביבם נבנה אשכול של מחשבים, ששתי הבוגרות סיפרו לכם עליו, ואני אתן לבני להמשיך עם האשכול הבא, בסדר? אז אשכול עיבוד אותות. מה זה בעצם עיבוד אותות? מה האשכול הזה עושה, מה לומדים בו ולמה צריך אותו? נניח שאתם מצלמים תמונה בסלולרי. איך משברים איכות של תמונה שקיבלתם מהמצלמה של הסלולרי? שם כמה מצלמות, הסלולרי נמצא בתנועה, היד שלכם רועדת. איך מקבלים תמונה חדה וברורה? כל התחום של שיפור איכות של תמונה, עיבוד תמונה, זיהוי פרטים בתמונה, כל התחום הזה שייך לעולם של עיבוד תמונות שנלמד באשכול. איך מלמדים מחשב, למשל, או לצורך העניין טלפון סלולרי, לזהות ולהבין דיבור, להבין את מה שאתם אומרים לו, איך סירי של אפל, למשל, עובדת. כל התחום הזה שהוא חזק היום מאוד בתעשייה, אולי התחום הכי חזק היום בהייטק, אולי בכלל בעולם התעסוקה של בינה מלאכותית, למידת מכונה, נלמד באשכול הזה. איך טיפת ברזל, למשל, מצליחה לנחש איפה תהיה רקטה שיורים בעוד כמה שניות כדי ליירט אותה. לא שאתם יורים משהו מטיפת ברזל, הוא צריך לחזות בעצם איפה הרקטה תהיה כדי להצליח לפגוע בה. כל התחומים האלה שציינתי שייכים לעולם של עיבוד אותות. אלקטרוניקה בידורית, טלוויזיות, כל מכשיר לצפיית וידאו. אלקטרוניקה צבאית, מקאמים, סונארים למיניהם, למד א', אלקטרוניקה רפואית, כל המכשירי הדמיה למיניהם. הכל בנויים על שיטות וטכניקות שלקוחות מהעולם של עיבוד אותות, והכלים שתלמדו באשכול הזה יפתחו לכם את הדלת, יפתח לכם את הדלת לעבודה בכל אחד מהתחומים שציינתי. האשכול השלישי, אתם זוכרים שאולגה דיברה על פרוטוקולי תקשורת? אז הנה הדלת השלישית, האשכול המרכזי השלישי, זה אשכול תקשורת? אשכול תקשורת. אז מה לומדים בתקשורת? באופן לא מפתיע, לומדים על שיטות שונות וטכניקות שונות להעברת מידע
לתקשר ממקום למקום. למשל, איך עובדת הרשת הסלולרית שלכם? איך עובד טלפון סלולרי? איך כל הרשת של התקשורת הלוחותית, של התקשורת הסלולרית עובדת? איך עובדת רשת האינטרנט? איך וי-פיי, שזה אינטרנט הלוחותי בעצם? איך זה עובד כל הדברים האלה? איך כל הדברים האלה עובדים? איך הם מתחברים אחד לשני? איך מתמודדים עם כל מיני הפרעות? איך מתמודדים עם רשת שצריכה להכיל הרבה מאוד משתמשים? מה בעצם ההבדל בין הדורות השונים בסלולרי? דור רביעי, דור חמישי. כל הדברים האלה שיש להם חשיבות עצומה בתעשייה, נלמדים באשכול הזה. למעשה, במובן מסוים, הנדסת אלקטרוניקה התחילה בתקשורת בצורך האנושי לתקשר, ומשם צמחו יישומים שונים, טכנולוגיות שונות, מעבדים שונים, כדי לאפשר את התקשורת הזאת. למה התחום הזה כל כך חשוב היום? כי התחום הזה הוא עתיר תקציבים. תחשבו על חברות כמו אפל, כמו סמסונג ועל תחרויות ביניהן. התחום הזה עתיר תקציבים, עתיר טכנולוגיות, כל הזמן טכנולוגיות מתחלפות. היום אנחנו דור רביעי, מתחילים דור חמישי בסלולרי, בווי-פיי קופצים כל שנה מתקן לתקן. התחום הזה כאמור מלא בחברות ענק ובסטארט-אפים שעוסקים בו, והתקציבים שיש בתחום הזה גבוהים מאוד, ובהתאם המשכורות ואפשרויות התעסוקה. אוקיי. אז פרסנו ככה ממש בקצרה, מהם שלושת הרגליים או שלושת האשכולות שעליהם הבוגר שלנו ניצב. בואו נדבר קצת יותר ברחב. למעשה התוכנית לחשמל ואלקטרוניקה נמצאת פה בכפיפה ליד תוכנית נוספת, זו התוכנית להנדסת מחשבים, שעליה ידברו פה בהמשך, וביחד הם יוצרות מחלקה משותפת לחשמל ומחשבים. מה מיוחד במחלקה שלנו? קודם כל אנחנו כל הזמן דואגים, גם בתוכנית אחות וגם בתוכנית שלנו, לעדכן את תוכנית הלימודים, לבדוק לאן השוק הולך, ואם צריך לשנות תוך כדי תנועה סילבוסים, קורסים, להחליף קורס אחד בקורס אחר, אנחנו עושים את זה, ולא מחכים שיעברו יותר מדי שנים. עוד דבר, הכיתות פה יחסית קטנות, אנחנו מכירים את הסטודנטים בשמם ובסיפורם, גם כשהם עדיין סטודנטים, כמו אולגה ויום, אנחנו ידענו בדיוק על מה מדובר עוד כשהם היו בשנה שנייה ושלישית, ולא רק כשהם בוגרות. רמת ההוראה כאן, אני חושב שבני יכול גם כן לאשר, יש כאן מרצים שמלמדים גם כאן, גם באוניברסיטאות המחקר, רמת ההוראה כאן היא נר לרגלנו כמוסד אקדמי, והיא רמת ההוראה שאנו מקפידים שתהיה מאוד מאוד גבוהה. דבר אחרון, גם אולגה וגם יום לא נתקלו בתעשייה בפעם הראשונה בחיים כשהם סיימו את הלימודים. הם גם היו סטודנטיות שעבדו בשנה ג', אבל יש לנו גם הרבה פרויקטים שניתנים בתעשייה. זאת אומרת, גם סטודנטים שלאו דווקא עובדים במשרד סטודנט, יכולים ליצור קשר ולעשות צעד אחד לקראת ההתנסות המעשית באמצעות פרויקטי גמר. אנחנו תורכים כל הזמן להביא פרויקטים מהתעשייה, וכחצי מהפרויקטים שהסטודנטים עושים בשנה ד', הם משולבים בתעשייה בצורה כזו או אחרת. מעבר לכך, יש גם נושא של מלגות, שכרגע לא נפרט עליהן, ואתם מוזמנים דרך מרכז הרישום שלנו לבאר על זה פרטים, ואני לא חושב שיש הרבה מקומות שלומדים חשמל ואלקטרוניקה שיכולים להתהדר בקמפוס כזה יפה ומזמין, ואין ספק שהוא מוסיף לחוויית הלימודים הנעימה. אוקיי, אז לא סתם המרכז האקדמי בכללותו, ולאו דווקא רק המחלקה שלנו, בחמש שנים האחרונות זוכים למקום ראשון בסביעות רצון של סטודנטים, בסקרים של התאחדות הסטודנטים הארצית. אז אנחנו מאוד מקווים שאתם גם תצטרפו, ואחד הסודות ש... אוקיי? ואמרו לי פה, אם מישהו רוצה לשאול על לימודי ערב מיד נאמר, אחד המרכיבים, אחד מסודות ההצלחה, זה איזשהו תבלין מרכזי שיוצקים פה לתוכניות הלימודים, שהוגדר תחת הסלוגן הזה של We Learn, שתכף נפרט עליו יותר, אבל לפני שאני אפרט עליו יותר, הייתה פה הערה שהגיעה לגבי לימודי ערב. האם יש שאלות למישהו לגבי לימודי הערב או השילוב שלהם בתוכנית, לפני שאנחנו ממשיכים, אם בשט או אם במיקרופון? כן, אני לפי מה שהבנתי, וזה לא היה רשום בשקף, בשנה הראשונה, יש שלוש פעמים לימודי ערב בשבוע ושישי, נכון? אוקיי. אז בלימודי ערב יש יומיים רגילים בשבוע פלוס יום שישי, רק במידה ואין לך בגרות בפיזיקה, ואתה לא השלמת אותה לפני תחילת הלימודים,
אתה תצטרך לבוא בערב נוסף, זאת אומרת ביום נוסף בשבוע, שלושה ערבים בשבוע חוץ מיום שישי, אך ורק על מנת להשלים את הקורס בפיזיקה. יש קורס אחד בסמסטר א' שמשלים את המכניקה, וקורס שני בסמסטר ב' משלים את החשמל, כמו אותן 2+2 יחידות שמרכיבות את הבגרות בפיזיקה. זה ענה על השאלה? כן, תודה. יופי. עוד שאלה בקשר ללימודי הערב? יופי. טוב, אז נמשיך הלאה. אמרנו וילן. מה זה וילן? מה זה הדבר הזה שמטמיעים פה במספר שנים האחרונות? אותם שנים גם שאנחנו מובילים. אז מה זה וילן? מה זה בעצם וילן? בוא ניתן שאלה. כל מה שומעים וילן, רואים את זה בשטפים. אז וילן זה השטפת עולם של המוסד. וילן זה חוויית לימוד ייחודית שאין במוסדות לימוד אחרים בארץ. וילן זה חדשנות בהוראה. וילן זה שיעורים שמועברים אצלנו בתוכנית וברופין בצורה חווייתית. שיעורים שמתנים כלים פרקטיים. זה לימוד עתיר טכנולוגיות. זה שיעורים שיש בהם הדמיות, סימולציות, חוויות של למידה משותפת, פרויקטים ביחד שמתבצעים בזמן הקורסים. למשל, יש לנו פעילות שאינון יציג עוד מעט פעילויות שונות בתוכנית, אבל החל מהשנה יש לנו תחרות רובוטים, הסטודנטים בשנה א', כבר בשנה א', לפני שהם לומדים קורסים הנדסיים מתקדמים, כבר בשנה א' נחשפים לתכנים הנדסיים, לאיך לעשות פרויקט, איך לעבוד בצוות, והם בונים מכונית, מכונית רובוט, שאמורה לעקוב אחרי מסלול מאתגר, וכבר בשנה הראשונה הם מתנסים באתגר הנדסי מורכב, לא פשוט, ותהיה תחרות בסוף השנה, שבה נכריז על הצוות... עוד שלושה שבועות. זה סוף השנה האקדמית. נכון. שבה אנחנו נכריז על מנצחים. כבר בשנה הראשונה. We learn זה בנוסף גם תמיכה בבוגרים, לא רק במהלך הלימודים שלהם, אלא גם לצורך סיוע במציאת עבודה. זה הכנה לעבודה. זה הכנה יסודית לשוק התעסוקה. זה תרגול בכתיבת חיים, בקורות חיים. למי שלא יודע, כתיבה של קורות חיים זה אומנות. מי שלא יודע לכתוב קורות חיים כמו שצריך, יהיה לו קשה למצוא עבודה. ברופין תקבלו הדרכה בזה. תרגול בזה, סימולציה של רעיון עבודה. מי שאי פעם עשה את זה, מבין כמה זה קריטי, שפת גוף, מה עונים, מה לא עונים. כל הדברים האלה הם קריטיים במציאת עבודה בתעשייה. יש לנו גם פורטל משרות, שמרכז הצעות עבודה בתחומים שונים, ורק לפני כמה דקות שמעתם שאולגה למעשה התחילה את דרכה, מצאה עבודה, מי שמצאה שם עבודה שהייתה אטרקטיבית בעיניה, ומי שם התחילה תהליך של רעיונות שעברה אותה בהצלחה רבה. אוקיי, אז לצערנו, אין לנו פה חומר מהתחרות רובוטים שהולכת להיות בעוד שבועיים שלושה, ושוב, זה פרויקט בשנה א', בשום מקום בארץ, לפחות בתוכניות לא עושים פרויקט הנדסי בשנה א', שכל מטרתו ללמוד איך עובדים בצוות. אבל אנחנו שוב מלמדים איך לומדים בצוות, גם בשנה ג', הנה, תראו פה בדוגמה בשקף הזה, אלה סטודנטים בכיתת לימודי היום של שנה ג', שבאיזשהו שלב עצרנו קורס מסוים, אמרנו להם, תקשיבו, עכשיו יש לכם משימת תכנון, 4 שעות לא לומדים, אלא יושבים ביחד בקבוצות, אתם רואים פה למשל, קבוצה א', אני מצביע עם העכבר, קבוצה ב', אני מצביע עם העכבר לקבוצה השנייה, והיה להם משימה לתכנן מעגל אלקטרוני מורכב, לתכנן באמצעות כלי סימולציה, כן? ולהגיע לעמוד במפרט טכני. עכשיו, הם לא נשפטו ככל אחד בפני עצמו, ציון היה משותף, כל קבוצה הייתה צריכה להגיע למקסימום ביצועים, ועמידה בדרישות, וקיבלו ציון במשותף. הציון הזה היה חלק מהציון הסופי של הקורס. אבל הם גם תוך כדי למדו מה זה, כשאתה צריך לעשות תכנון הנדסי עם החבר שלך שיושב מולך, לשכנע אותו, לתכנן איתו, ותוך כדי להתנסות בכלי סימולציה. זה שונה לגמרי מרק לשבת בכיתה וללמוד. אז הנה, זה דוגמה ראשונה לווילן, איך אני עובד בצוות. דוגמה שנייה למשהו שעשינו, זה, האמת זה מצחיק, זה הגיע אליי מאחד הבוגרים שאמר, למה אתם לא מלמדים בתעשייה, יש משהו א' ב', אני לא כרגע אפרט בדיוק את התוכן הטכני, אמר, וראינו שהנושא כל כך מתקדם, שהוא לא קיים בספרי הלימוד, אבל הייתם כבר שם. אז מה שעשינו, הבאנו חומרים שזמינים, ואמרנו לסטודנטים, בואו, תלמדו את זה לבד, זה אפילו לא בספר, למרות שהספר הוא מ-2010, ותלמדו את החומר לבד. לא רק שתלמדו אותו לבד, כל אחד, אחרי שהוא לומד, תציגו את זה בכיתה, וכל אחד ילמד את שאר הכיתה, איך הדבר הזה עובד. וזה היה פתאום התנסות אחרת, פתאום הם היו צריכים להתנסות באיך לעמוד מול כיתה, איך להסביר בתור מהנדס למהנדס אחר מה אתה תכננת. אז הנה מה שהסטודנטים אמרו, זה במקרה אריאל, מה הוא אמר? אתגר הלמידה העצמית הוביל אותי לחקר מענה, והזדמנות להציג בפני הכיתה.
הוא פתאום עשה משהו שהוא לא עשה בלימודים. והנה שתי סטודנטיות אחרות, שבהתחלה אמרו לי, תקשיב, אנחנו לא מועמדות מול הכיתה, לא משנה מה תעשה, אנחנו לא עומדות, הן מאוד חששו. ואז אמרנו, רגע, אם לא תעמדו עכשיו מול החברים שלכם, איך בתעשייה בהייטק תעמדו מול מהנדסים ותיקים, ותציגו מה אתם עושים. אז הם השתכנעו, והעברנו אותם סדנה במיומנויות הצגה. ואחרי זה, כששאלנו את ארנה, למשל, אמרת, אתה יודע, למדתי פתאום להשתמש בשפת הגוף, בידיים, איך להציג, הם פתאום ראו שזה לא כזה נורא. לא עצרנו כאן. מה עשינו? בסמסטר לאחר מכן, בקיץ, ביקשנו מהם לקחת את מה שהם למדו, או בעצם למדו ולימדו את הכיתה, ולבנות את זה במעבדה. אופה, סליחה, נחזור אחורה. וזה היה מעניין, כשבאנו למעבדה ושאלנו אותם, נו, איך זה עובד? איך היה לבנות בידיים את מה שלמדתם בעצמכם סמסטר לפני? ומה שאותו בחור שראיתם מקודם בפנים, פה בגב אומר אריאל, תקשיב, ללא השלב של הלימוד התיאורטי, כנראה שלא הייתי מצליח לבנות את זה במעבדה. הם ראו גם איך מחברים תיאוריה למעשה בצוותים תוך לימוד האחר. שלושת הדברים האלה זה שלושה דברים די מסובכים, וזה די מקפל בתוכו. מה זה אומר הדבר הזה? We learn. זה we learn, we design, we experience, we teach. אתם יכולים להוסיף איזה פועל שאתם רוצים. אבל זה בדרך כלל מה שאנחנו מנסים לעשות בשלב הזה של שנים ג' ד' הכל כך חשובות לפי מה שאמרו אולגה ויום. אז זה החזון הרופיני, ואיך הוא משתלב אצלנו בתוכנית. ובשלב הזה, לפני שאני עובר לשלב של שאלות ותשובות, יש לי שאלה, יש פה הרבה הנדסאים ככה שמקשיבים עכשיו, או אנשים שלמדו או עובדים בתור הנדסאים? אל תתביישו להגיד אני. אני לא שומע כל כך. אז אם יש הנדסאים שקצת מתביישים, אבל סיימו את הלימודים לפני פחות משש שנים, ועם ציונים טובים, יש נועל שלם של פטור להנדסאים, אתם יכולים למצוא אותו באתר שלנו, ולראות מאיזה קורסים אתם מקבלים פטור, מאיזה קורסים אתם צריכים לעבור בחינה כדי לקבל פטור, אבל בהחלט יש פה איזשהו קר נרחב להקלות בלימודים, ולחוויה טובה יותר להנדסאים, וזה זמן מצוין לשאלות ותשובות נוספות. כן, וכמובן, קובי פה מאחור אמר לי, להנדסאים יש גם הפחתה בשכר לימוד. אז גם את זה כמובן כדאי לכם לבדוק. וזהו, שאלות ותשובות נוספות, אם זה אלינו, או ליום ואולגה שעדיין מחוברות. לא דיברתם על המחיר של שכר לימוד בשנה, שזה לא לפה. זה מכללה ציבורית, אז השכר לימוד הוא כמו בכל מוסד ציבורי אחר. בדיוק כמו באוניברסיטת תל אביב, או בטכניון, או באוניברסיטה העברית, השכר הלימוד הוא מה שמדינת ישראל קבעה, כי אנחנו מוסד ששייך למדינת ישראל, כמו כל האוניברסיטאות. ויש גם מערך שלם של מלגות שאפשרי לקבל, ותוכל לברר פה עם מדור רישום לגביהן. גם עדי ונעמה שמחוברות יוכלו לענות בעניין הזה, אבל המנהלה, אין עדי ונעמה של המחלקה שלנו, ואין מדור רישום, יוכלו לעזור לגבי עניין של מלגות, אבל השכר לימוד הוא שכר לימוד אוניברסיטאי, הוא השכר לימוד שלמעשה כל המוסדות בארץ גובים בהנדסה. אין מכללה פרטית שמלמדת הנדסה, כל מי שמלמד הנדסה זה ציבורי, ולכן זה שכר לימוד אחיד בארץ. אנחנו אבל נותנים מערך מלגות מאוד נדיב, שתדע לנצל אותו. שאלות נוספות. יש בצ'אט. יש בצ'אט, כן. אוקיי, אז תודה למי שצעק עכשיו יש בצ'אט, כי לא שמנו לב. אוקיי, מה מספר התלמידים בכיתת הערב? שאלה נהדרת. כן. אז בשנים הראשונות זה בערך כ-30, שמגיעים לאשכולות שבהם מתחילה להיות בחירה, המספר יכול לרדת גם. אבל בגדול אנחנו מדברים על כיתות של לא יותר מ-30, 32 או משהו כזה אנשים, בדרך כלל. אוקיי, מישהו שאל, למדתי בתיכון 5 יחידות אלקטרוניקה, יש יתרון? גם אני עשיתי את זה, שום דבר. אתה תבוא ותלמד אלקטרוניקה מההתחלה. אם למדת פיזיקה בתיכון, יש לזה יתרון אדיר. ינון, אני רק רוצה להוסיף לגבי תיכון ו5 יחידות אלקטרוניקה. אני לצורך העניין למדתי בטכניון של חיל האוויר, וגם אני למדתי הרחבה של אלקטרוניקה,
וזה לא פתר אותי משום קורס, כן? אבל מבחינת הידע, ההבנה והמוכנות שלי ולדעת לקראת מה אני הולכת, זה מאוד תרם לי. אז ככה מבחינת קורסים מן הסתם שאין פתור לגבי שום דבר, אבל זה מאוד מאוד מקל. יש לך מספיק קורסים על מעגלים חשמליים למיניהם, אנלוגים ספרתיים, מערכות ספרתיות, שרקע מהתיכון, בעוד שהוא לא משחרר אותך מהקורסים האלה, הוא נותן לך עמדת עדיפות מבחינת נקודת התחלה טובה יותר לעומת סטודנטים שלא למדו את החומר. כן, בהחלט. באיזה שעה מתחילים לימודי הערב? הייתה פה שאלה כזו. אז התשובה היא, לימודי הערב מתחילים בשעה 4 עד 10, פעמיים בשבוע, ביום שישי משמונה בערב. משמונה בבוקר. שמונה בערב, כן, הייתי רוצה, שמונה בבוקר. מה עוד? שאלות נוספות. שכר לימוד מתוקצב זהה לנהוג באוניברסיטאות? כן. שכר לימוד מתוקצב זה מה שהחוק במדינת ישראל קובע. והוא אחיד בכל המכללות הציבוריות והאוניברסיטאות במדינת ישראל. לגבי השאלות על מספרי התלמידים, רופין מתגעה בזה, המחלקה שלנו מתגעה בזה, שאנחנו שומרים על קשר אישי עם הסטודנט, ואנחנו לא מעוניינים בקבוצות ענק כמו שיש באוניברסיטה, שבהן יש 200 אנשים בקורס, ואתה תעודת זהות מבחינת המרצה. ומבחינת המנהלה גם. פה הקבוצות קטנות יותר, התרגולים הם עם מספר של לא יותר מ-20 אנשים, זה התכנון, זה המצב שאנחנו שואפים אליו, ולעומת אוניברסיטאות, אם יש לכם חברים באוניברסיטאות, ששם נכנסים לאודיטוריום, זה 150 אנשים, אז החוויה פה היא הרבה יותר אינטימית, הכיתות הן הרבה יותר קטנות, ויש הרבה יותר חוויה אישית מבחינת היכרות, יחס, מרצה, מנהלה לתלמידים. אוקיי, אני רוצה לצטט תשובה בפורום שענתה עדי, ראש המנהל שלנו, לגבי כיתות ההרצאה בבוקר, והיא כתבה שכיתות ההרצאה בלימודי הבוקר גדולות מעט יותר מהערב, אבל מאידך יש קבוצות תרגול, כלומר, גם אם ההרצאה היא גדולה, שוברים אותה לקבוצות תרגול קטנות יותר, שבהם עושים את שיעורי התרגול. אתה שואל מה המאפיין האלה שעומדים על אלקטרוניקה וחשמל? אז יש כמה מאפיינים שחוזרים על עצמם. א', זה אנשים שרוצים לקבל שכר גבוה, כי בתחום הזה יש שכר גבוה. ב', זה אנשים שמבינים שזה תואר שהוא לא קל. תואר בהנדסה הוא לא תואר קל, וזה 4 שנים שצריך לעבוד, ולעבוד קשה. הפירות מזה מגיעים, אחרי שאתה מסיים את התואר כמובן, אבל עבודה קשה ורצון להשתלב בתעשיית ההייטק, זה לפי דעתי המכנה המשותף הבסיסי לכל מי שלומד אלקטרוניקה וחשמל. כן. אגב, יש כל כך הרבה דברים שאפשר לעשות במקצוע הזה, ואני אומר לכם את זה גם מניסיון, אני רואה אנשים שלמדו איתי לפני 20, 30 שנה, כמעט 30, והיום נמצאים בהייטק, והם עושים מגוון כל כך רחב של דברים, כל אחד מוצא את מה שקרוב לליבו. כך שאין איזה מאפיין אחיד או פרופיל חד של איך נראה איש הייטק. יש כל כך הרבה שונות בין האנשים, אז חוץ מהרצון ללמוד קשה, לעבוד קשה ולהרוויח הרבה, אל תחפש מאפיין. צריך, לדעתי, צריך גם איזושהי זיקה לתחום המדעי, איזושהי אהבה לזה, או פשוט עניין בזה. אני בכלל באתי בתחום אחר לגמרי, ובסופו של דבר התעניינתי כל הזמן במדע ובכל המסביב, ובסופו של דבר הגעתי להנדסת חשמל, שזה מעניין אותי עד היום, ואני מרוצה מאוד. וזה נתן לי פתח דלתות, זה פתח לי הרבה דלתות לכל מה שאני רוצה בעצם. אז לדעתי חשוב גם זה, שיהיה זיקה כלשהי. אוקיי, עוד שאלה שמישהו כתב בצ'אט. אני אקריא ואתה תענה. אני הנדסאי אלקטרוניקה, מתלבט בין להמשיך הנדסת מחשבים לחשמל. מה ההבדל? אז קודם כל חשוב לדעת שבשנתיים הראשונות התוכניות דומות, די דומות, ואפשרי לעבור בין תוכנית לתוכנית. כלל אצבע לקבלת החלטה אם אתה רוצה ללמוד חשמל או מחשבים, אם אתה מתעניין יותר בכתיבת, נגיד, אפליקציות, לתכנת משהו, זה הכיוון, תוכנה, לך למחשבים, זה יותר טבעי. אם אתה מתעניין הכיוון של עיבוד אותות, של איך טלפון סלולרי עובד, של איך משפרים איכות של תמונה, של מה חומרה יותר גם, כל הכיוון הזה,
לך יותר לכיוון של הנדסת אלקטרוניקה. זה לא שיש תוכנית טובה יותר או טובה פחות, פשוט הדגשים אחרי השנתיים הראשונות הם שונים. תוכנית אחת תתמקד הרבה יותר בתוכנה, תוכנית שנייה תתמקד הרבה יותר באלקטרוניקה, עיבודותות, תקשורת ודברים מהסוג הזה. תקשורת בשכבה הפיזיקלית, למי שמכיר בתור הנדסי אלקטרוניקה, בכיוון הזה יותר. עכשיו, אם אתה הנדסי אלקטרוניקה, באיזה תחום באלקטרוניקה עשית? השם הוא עידן, מי ששאל אז. אוקיי, אנחנו לא... הוא כתב מחשבים, הוא כתב מחשבים. אה, הוא כתב מחשבים, אוקיי. אז אני לא יודע, כשאתה כתבת מחשבים, התכוונת יותר לחומרה או תוכנה, אבל דבר אחד בטוח, אם אתה תרגיש שאולי אתה רוצה לבחור אחרת, בשנתיים הראשונות קל לעשות מעבר בין התוכניות, זה לא יותר מדי מסובך מבחינת השלמה של קורסים. כך שבהחלט כדאי לבוא, להתנסות, ורק אז תדע. היקף שכר זה תלוי באיזה משרה אתה עובד, באיזה היקף משרה ובמה אתה עובד. אולי אולגה ויום יכולות להגיד טוב, אולי אולגה ויום יכולות לענות טוב יותר מאיתנו, מה שכר סטודנט היום בחוץ? בעיקרון, אני קצת מנועה מלדבר על זה. אוקיי. את מעסיקה סטודנטים. אבל אני יכולה להגיד שביחס לסטודנטים שבעצם לא לומדים לתואר של מהנדס, הוא נמוך משמעותית, אם לא... הוא גבוה כפליים מסטודנט לצורך העניין שלא לומד הנדסה. אינון, תרצה לספר לנו קצת על הניסיון שלך בהייטק? וואו, הניסיון שלי בהייטק מה? בהקשר לשאלה הזו, כמה מרוויחים סטודנטים? אז אני זוכר שבחברה הקודמת שעבדתי, או האחרונה שעבדתי, עבדתי במספר חברות במשך הרבה שנים, בתחום של תקשורת בסיבים אופטיים, החברה האחרונה שעבדתי בה, אז היו לנו גם סטודנטים, האמת ממכללה שהייתה קרובה למקום העבודה הקודם שלי, והם עשו עבודה נהדרת, אלה היו סטודנטים בשנה ג' וד', והם קיבלו שכר ממש לא רע, לא בהרבה פחות מאשר נניח מהנדס מתחיל. אבל זה מהניסיון שלי, ומשוק מאוד מסוים, אז אני לא יכול להגיד משהו גורף לגבי זה, אבל אולגה אמרה בהחלט, זה הרבה יותר מאשר מה שסטודנט שהוא מלצר ירוויח. אוקיי? זהו, שאלות נוספות? מה ההבדל בין הנדסת מכונות להנדסת חשמל ואלקטרוניקה? וואו, איזה שאלה. הנדסת חשמל ואלקטרוניקה, אתה עוסק במה שעוסקים בהייטק. דיברנו על מחשבים ותקשורת ותוכנה ובינה מלאכותית וכל הדברים הללו. הנדסת מכונות זה עולם זר לי, כי אני מהנדס אלקטרוניקה, מה לעשות? אבל מהנדס מכונות גם שם יש עולם שלם. הנדסת מכונות זה החל ממשאבות מים, קלה בעולם הרכב, קלה בלבנות פרוטזות למכשור רפואי. זאת אומרת, הדגש בהנדסת מכונות הוא דינמיקה של חלקים נעים, הוא תכנון של חלקים מכניים. זה לגמרי לא מה שדומה להנדסת אלקטרוניקה, זה שני עולמות. אני אצל פחות פוליטיקלי קורט. פרט להבדל בתחומי העיסוק, לפחות בישראל, וזה השוק שמעניין אותנו כרגע, יש גם הבדל גדול בשכר ובאפשרויות תעסוקה, ואי אפשר להתעלם מזה. זה לא שהנדסת מכונות זה לא תחום חשוב, ותחום ראוי, ותחום מאתגר, אבל בישראל לפחות, כמות המשרות והיקף כמות המשרות שזמינה לבוגרים, והשכר הממוצע בתחומי העיסוק השונים, בהנדסת חשמל, הנדסת מחשבים ומדעי המחשב, גדול בהרבה מהנדסת מכונות. יש סיבה למה התחומים האלה מזנקים קדימה ויש להם ביטוש עצום, ובהנדסת מכונות אסף קבלה, אנחנו לא מלמדים את זה, במקומות אחרים אסף קבלה שם יורד, לא בגלל שזה לא קל. זה תחום מאוד קשה ללמוד זרימת נוזלים ודברים כאלו, אבל יש בזה פשוט פחות עבודה בארץ. וזה, צריך לומר את זה, כאילו. כן. אני רוצה, מכיוון שיש לנו עוד שתי דקות לסיום, אני רוצה לענות על השאלה האחרונה שכרגע עולתה, עד כמה אפשר לשלב את הלימודים
עם העבודה, והאם הקצב בלימודי הערב הוא כמו מסלול הבוקר. אז קודם כל, הקצב בלימודי הערב הוא טיפה איטי יותר, כי לומדים שני שליש מהיקף הקורסים, כי לומדים שלושה סמסטרים במקום שניים. באותו שכר לימוד, אבל. כן, באותו שכר לימוד. אפשר לומר שרובם של הסטודנטים בערב הם אנשים שעובדים משרה, הרבה פעמים בהייטק, משרה אמיתית ומשמעותית, לפעמים כהנדסאים ולפעמים לא כהנדסאים, כך שבהחלט הם רובם באמת עושים את זה, ולכן הם לצערם במרכאות נאלצו לבוא ללימודי ערב, כי הם באמת עובדים בכמעט משרה מלאה במהלך היום. וסטודנטים מלימודי יום, השאלה הייתה יותר כיוון הערב, ששם יש אנשים שעובדים במשרה מלאה, אז צריך לסתור שגם אפשרי לעבור בין מסלולים. אם אתה מתחיל מיום, אפשרי לעבור ללימודי ערב, והרבה סטודנטים עושים את זה בשנה השלישית. אם אתה מתחיל מלימודי ערב ופתאום מתפנה לך זמן, אתה יכול לעבור למסלול של לימודי יום. כך שיש גמישות במעבר בין המסלולים האלה, ואני ממליץ לכולם, החל משנה ג', להתחיל לחשוב על עבודה. כי ניסיון חשוב לא פחות יותר מממוצע. בסוף, לפחות מהסמסטר ב' של שנה ג', תתחילו לחשוב על עבודה. אוקיי. אגב, אתם רואים את שקף הסיום או ש... לא. אוקיי, אז מיד ננסה פה להתמודד עם זה. בינתיים, יש מבצע הנחה בדמי רישום למי שנרשם עד סוף החודש, עד 30 למאי. אוקיי, אני מקווה שכרגע אתם רואים את זה. יופי. יש עוד איזו שאלה בצ'אט שפספסנו אולי? כן. רישום דרך הזום. אז זו שאלה או אמירה? רישום מקוון. אוקיי, אז אתם כרגע מקבלים מענה על השאלה שנשאלה בצ'אט לגבי רישום דרך הזום. יש רישום מקוון בהחלט. אוקיי. שאלות נוספות לפני שאנחנו מודים לכם ונפרדים ממי שעדיין מחובר? אוקיי. לא, אז הזדמנות אני חושב נהדרת להגיד... תודה רבה לאולגה ויום שהצטרפו אלינו. לאולגה ויום, שהיה כיף לראות אותם עוד פעם. כן, שהיה כיף לראות אותם עוד פעם, שנה אחרי סיום התואר. ואנחנו מקווים לראות אתכם אצלנו. טוב לראות ולשמוע מכם. גם בגרות שיבואו, כן. בהחלט נבוא. אוקיי. תודה לכולם. ושיהיה לכם בהצלחה. תודה, ביי ביי. צדפל על הגשה את המודים.